שלום וערב טוב לכל ההורים, תודה שהצטרפתם אלינו שוב כמדי ערב שלישי בשעה 9. אנחנו נפגשים כל פעם להרצאה בנושא אחר. אני הילה רענן, מייסדת קהילה דיבלופי, מומחיות בהתפתחות הילד, ואחת ממנחות הפודקאסט ילדים זה אנחנו של מרכז שניידר לרפואת ילדים, שאני חוזרת וממליצה על ההאזנה לפרקים. באמת פרקים מאוד מעניינים, חפשו אותנו. הערב אני שמחה לארח כאן את דוקטור ענת גוזמרק, רופאה בכירה במכון לגסטרואנטרולוגיה, תזונה ומחלות כבד במרכז שניידר. נושא השיחה שלנו הערב, כמובן, מצבים בבטן ובמערכת העיכול, ואני חושבת שהוא רלוונטי לכל הורה, לתינוקות, לילדים קטנים, לילדים קצת יותר גדולים. כבר בשבועות הראשונים לחיים של התינוק אנחנו ככה חווים איזושהי חוסר ודאות לגבי כמות הפליטות, גזים, איך מטפלים, מה עושים, האם זה תקין בכלל, האם הוא אוכל מספיק כשעוברים לטעימות וגם אחר כך, איך עוזרים, ושלא נדבר על יציאות, מהי כמות יציאות תקינה, מתי צריך לדאוג משלשול, מה זה שלשול בכלל, מה לגבי עצירות והקאות. אז אנחנו באמת נדבר על כל זה הערב, נדבר על מה נחשב תקין, מתי כדאי לבצע בירור עם רופא ילדים, מתי כדאי לפנות לרופא גסטרו, וזה לא נגמר. גם כשהתינוק גדל להיות פעוט וילד קטן ואחר כך יותר. אם הילד שלכם סובל מכאבי בטן חוזרים, מעצירות, אם יש לו תולעים, זה קורה ככה סביב גיל הגן. כל כך הרבה שאלות, ובאמת הרבה שאלות גם הגיעו בתפסים ששלחנו לכם, אז ככה הרצאה מאוד מעניינת ומאוד רלוונטית, ולכן אני מאוד שמחה לארח כאן את דוקטור ענת גוזמרק. היא תדבר איתנו על כל ההפרעות השכיחות בדרכי העיכול אצל תינוקות וילדים. אז אני שוב אומר, קיבלנו הרבה שאלות מכם ההורים לקראת ההרצאה, ואני רוצה לעודד אתכם לפתוח ככה את ה-Q&A כבר עכשיו ולהתחיל לשלוח לנו את השאלות שיש לכם. אני אעבור במהלך ההרצאה לשאלות ששלחתם ונשתדל לענות ולהגיע לכולם. אני גם רוצה לנצל ככה את ההתחלה פה, את הזמן, לספר לכם שבשבוע הבא אנחנו נארח כאן את דוקטור נועה בן ארויה מלשטיין. היא מנהלת היחידה לרפואה פסיכולוגית אמבולטורית במרכז שניידר, היא תדבר איתנו על לחץ נפשי בזמן המלחמה. אני חושבת שזה ככה נושא שהיינו אמורים לדבר עליו לפני, והוא נדחה בעקבות המצב, ואני מקווה שסוף סוף שבוע הבא אנחנו נגיע לזה. על מה נדבר? נדבר על טיקים, מה זה טיקים, האם הם חולפים מעצמם, איך מאבחנים תסמונת טורט, מה הן אובססיות, האם הן מחמירות בגלל המצב. הרצאה מעניינת, תרשמו לכם. אני מזכירה שכל ההרצאות שלנו נבחרו בקפידה, כדי שאתם ההורים תקבלו את המידע הכי אמין ומדויק מהמומחים של שניידר. אז אני ממליצה לכולם להישאר מחוברים בקבוצת הוואטסאפ שלנו. בקבוצה אנחנו שולחים מזכורים לגבי הרצאות, לינק שבו אפשר לשלוח שאלות לפני כל הרצאה, וכמובן לינק למשוב בסיום כל הרצאה. גם בסיום ההרצאה הזו אנחנו נשמח שתמלאו ככה דקה שתיים מהזמן שלכם, אם תרצו לספר לנו על עוד נושאים שבא לכם שנדבר עליהם. וזהו, אז אני ככה פונה לענת, לדוקטור ענת גוזמרק עכשיו. מה שלומך ענת? מצוין, תודה, ערב טוב אילה. ערב טוב. אז אחרי ככה פתיחה שלי, אני מעבירה את השידור אלייך, ותזכור את אחרונה, במידה ותהיה לנו הזקה, בכל זאת אנחנו בזמן מלחמה, אז אני ודוקטור ענת כמובן ניגש למרחב מוגן, אבל אנחנו נחזור. אז לא ננתק את השידור, אנחנו נחזור ברגע שיהיה אפשר לצאת מהממד. וזהו, וניפגש אחרי ההרצאה. תודה רבה אילה, ערב טוב לכל מי שהצטרף. אני אעלה את המצגת. אז כמו שאמרה אילה, יש המון נושאים שאפשר לעבור עליהם, תופעות ככה שכיחות שקשורות לדרכי עיכול שמטרידות הורים לילדים וגם את הילדים עצמם. אנחנו לא נוכל לעבור על כל הנושאים, ננסה ככה לגעת בדברים הכי שכיחים, ואולי במענה לשאלות ניגע בכמה דברים שלא נספיק במצגת עצמה. אז על מה כן נדבר היום? על פליטות בתינוקות, על ריפלוקס בתינוקות, משהו שמעסיק הרבה מאוד הורים.
על שינויים ביציות, זה יכול להיות שלשול או עצירות, ועל כאבי בטן בילדים, כאבי בטן בילדים צעירים וגם אפילו בילדים מתבגרים. לא נדבר על מחלות ככה משמעותיות, אלא יותר על התופעות השכיחות, וננסה להשאיר כמה שיותר זמן לשאלות שככה עולות, גם ששלחתם לפני וגם שאלו במהלך ההרצאה. אז קודם כל לגבי פליטות, מה זה בכלל פליטות? אנחנו נתחיל אולי בהגדרות. פליטות נקרא באנגלית spit-ups או regurgitations, זה בעצם יציאה של תוכן של אוכל מהפה, תוכן של הקיבה או מזון שעולה למעלה במעלה הוושט ויוצא מהפה. אלה הן פליטות. הפליטות יוצאות לא בכוח מאוד רב, פשוט זולגות מהפה אצל התינוק, כולנו מכירים את זה. זה שונה מהקאה, הקאות הן משהו שנעשה בכוח למרחק. הרבה פעמים רופאי הילדים או רופאת הילדים שואלים אתכם אם זו הקאה בקשת, האם התינוק ממש הקיא רחוק ובכוח. אז פליטות זה משהו שהוא הרבה יותר פסיבי ככה, זה יכול להיות בכמות מאוד מאוד גדולה, אבל זה עדיין פליטה פסיבית. ריפלוקס זה בעצם התהליך של עלייה של תוכן נוזל מהקיבה אל הוושט. באופן טבעי יש לנו את הוושט, תהליך של בליעה, בין אם זה בליעה של מזון או בליעה של רוק, ותוכן מהוושט אמור לרדת לקיבה, הוא לא אמור לעלות למעלה. כל עלייה שלו למעלה מהקיבה אל הוושט זה ריפלוקס. למה כתוב כאן פיזיולוגי, ריפלוקס פיזיולוגי? כי אצל כולם יש קצת ריפלוקס. אין אדם, אפילו מבוגר, שאין לו מדי פעם עלייה קצת של תוכן מהקיבה אל הוושט, הוא בעיקר לא מרגיש את זה. אצל תינוקות יש הרבה מאוד ריפלוקס שהוא פיזיולוגי, הוא טבעי, זה חלק מההתפתחות שלהם, נדבר על זה מיד בשקופית הבאה. כאשר הריפלוקס, העלייה הזאת של האוכל והפליטות הופכים להיות מחלה, זה דבר מאוד נדיר, זה נקרא כבר מחלת ריפלוקס, GERD. גסטרואסופג'ל ריפלקס דיזיז. אז המילה דיזיז מצביעה על כך שמדובר במחלה, וזה באמת ההתייצגות הנדירה יותר, לא השכיחה. אז אנחנו יכולים לראות ככה בשקופית הבאה, קצת יותר בגדול, את המבנה של הקיבה והוושט. אנחנו רואים מלמעלה הוושט בעצם צינור הבליעה שלנו, שמעביר את הרוק ואת השתייה, את האוכל, את החלב אצל תינוק, שמגיע אל הקיבה. מהקיבה כל התוכן הזה אמור לעבור למטה. קדימה, להתקדם אל המעי מטה ולא לעלות למעלה. מה שמונע את העלייה זה איזשהו שריר, איזשהו סוגר, שנקרא סוגר הוושט התחתון. אותו סוגר, ברור שהוא לא סגור עד הסוף, נכון? הוא בעצם אמור להיפתח בכל פעם שאנחנו אוכלים, אמור להיפתח כשבולעים, והוא גם נפתח בין הארוחות, הוא אמור להיפתח בין הארוחות כדי לאפשר לאוויר שהתינוק בולע בעצם קצת להשתחרר, כדי שהקיבה לא תתנפח. אצל תינוקות קטנים, סוגר הוושט עדיין לא בשל. הוא לא מספיק בשל, הוא לא סגור חזק מספיק, והוא נפתח הרבה יותר פעמים מאשר אצל ילדים צעירים. אז זה תהליך פיזיולוגי, אנחנו קוראים לזה ריפלוקס פיזיולוגי, באופן טבעי, בחודשים הראשונים לחיים, יש הרבה מאוד אירועים שהשריר הזה נפתח, שהסוגר הזה נפתח, ואם הקיבה מלאה באוכל, האוכל ייפלט למעלה. אם היא לא מלאה באוכל, אולי הוא לא ייפלט. זה שקף ככה שאני מאוד אוהבת לגבי המהלך הטבעי, של ריפלוקס פיזיולוגי ושל פליטות אצל תינוקות. מה טבעי למצוא? מה המצב הנורמלי? אז רואים פה ככה כמה מחקרים שבדקו את השכיחות, את האחוז של התינוקות שפולטים לפי גיל בחודשים. ואנחנו יכולים לראות, יש פה כמה מספרים, אבל בממוצע בסביבות ה-50%, זאת אומרת, בין 30-80% מהתינוקות פולטים ופולטים הרבה, בגיל חודש, בגיל חודשיים, בגיל 3 חודשים, בגיל 4 חודשים. השיא של הפליטות מגיע סביב גיל 3-4 חודשים, ואפשר לראות שסביב גיל 6 חודשים פתאום יש לנו ירידה תלולה, ממש צניחה, ואחוז התינוקות שפולטים אחרי גיל חצי שנה הולך ויורד בצורה משמעותית, ולקראת גיל שנה זה כמעט נעלם אצל כולם, הרוב המוחלט פשוט יפסיקו לפלוט אחרי גיל שנה. וזה דבר טבעי, אפשר לראות את התינוק החייכן, תכף נראה אותו שוב, אבל כשאנחנו ככה פוגשים הורים, שמספרים על פליטות של הילדים, הם צריכים לדעת למה לצפות. הורים לתינוק בן חודש שפולט הרבה, צריכים לדעת שהוא יפלוט אפילו יותר, בגיל 2-3, וזה צפוי להשתפר מעצמו סביב גיל חצי שנה. אז תינוק בריא, חייכן, שפולט אחרי ארוחה, בין הארוחות, תוך כדי הארוחות, ועדיין גדל טוב, לא סובל, סופג בעצם את האוכל, יש לו מספיק אוכל. לפעמים הפליטות מאוד מאוד גדולות וההורים מרגישים שהוא פלט את כל הארוחה, אבל אם הוא גדל טוב, אז זה כנראה הספיק לו. וזה תהליך שהוא טבעי. לעומת זאת יכולים להיות תסמינים שככה מחשידים שמדובר במחלת ריפלוקס, במחלה עם סיבוכים. אלה תופעות מאוד נדירות.
רובנו מכירים תינוקות פולטים, ומעט מאוד ילדים נראה שיש להם בעצם קשיי אכילה משמעותיים, ממש יהיה מאוד מאוד קשה להאכיל אותם, הפרעה בשגשוג, הפרעה בגדילה, אי שקט קיצוני שמופיע יחד עם תסמינים נוספים, זאת אומרת רק אי שקט כמו גזים שאולי נדבר עליהם בהמשך, זה לא ריפלוס, אבל אי שקט קיצוני שבא יחד עם פליטות והקאות, אולי יכול להחשיד לזה. הקאות עם דם זה תלונה לא שכיחה ומחשידה לכך שמדובר במחלה, ובמצבים של דלקות ריאה חוזרות, קשיים בדרכי הנשימה שאולי קורים סביב האוכל, שיכולים להצביע על מצבים נדירים שממש אוכל עובר לריאות. אז אלה דברים נדירים שהם לא חלק מפליטות ויכולים לרמז אולי על מחלת ריפלוס. אז איך אנחנו מטפלים בכלל בפליטות האלה? קודם כל, אם אמרנו שזה כל כך טבעי, אז אולי בעצם אין לנו מה לעשות עם זה ואין איך לטפל ואולי לא צריך לטפל. אז הדבר הראשון זה באמת מתן מידע להורים. מתן מידע להורים, הרגעה, לדעת למה לצפות, תיאום ציפיות. צריך הרבה סבלנות, סבלנות של המשפחה, סבלנות של רופאי הילדים, כי אנחנו יודעים שזה יעבור, אנחנו יודעים שזה ישתפר לקראת גיל חצי שנה ואחר כך זה כמעט ויחלוף. כדאי מאוד להימנע מהאכלת יתר. ראינו שמספר רב של פעמים ביום, הסוגר הזה שהוא לא בשל, פשוט נפתח. אם הקיבה תהיה מלאה, כל האוכל יעלה למעלה, או חלק מהאוכל יעלה למעלה, ולכן אנחנו ממליצים להקטין קצת את נפח הארוחות, ופשוט להאכיל את התינוק קצת יותר פעמים ביום, ארוחות קטנות יותר שהוא יוכל להתמודד איתן ויפלוט אותן פחות. מה לגבי תנוחה? כמובן להשאיר את התינוק במנח זקוף אחרי האוכל, רבע שעה, 20 דקות, כמה שאפשר, כמה דקות, מה שאנחנו יכולים לעשות, יגרום לאוכל קצת יותר לרדת למטה בעזרת הגרביטציה והטונוס של הילד וטיפה פחות לעלות. אני כן אזכיר בנקודה הזאת שההמלצות לגבי השכבה של תינוק לישון בשינה זה אך ורק על הגב, גם אם הוא פחות פולט על הבטן או על צד שמאל, זה עדיין לא בטיחותי. אז אם אנחנו מדברים על הבטיחות של התינוק ולא על הפליטות ועל ככה הלכלוך והאי נוחות שזה יוצר, אנחנו מדברים על הבטיחות של התינוק הזה בלי שום קשר לגסטרו ולריפלוקס, משכיבים רק על הגב. זה הדברים הבסיסיים, מה אנחנו עושים שזה ככה לא מספיק, מה עוד אפשר לשקול? אז תינוקות שלא יונקים ושותים מפורמולה, ניזונים מפורמולה, אפשר אולי לשקול להסמיך את הפורמולה. כמובן שמי שיונק אנחנו לא נוגעים ולא מפסיקים את ההנקה בגלל פליטות, אבל תינוקות שמוזנים מפורמולה אפשר לנסות להסמיך. למה זה טוב בכלל? פשוט פחות אוכל ייפלט. יש שלל פורמולות לחברות שונות שנקראות AR למיניהם, שזה נגד רגורגיטציות. בתוך הקיבה הפורמולה בעצם מסמיכה, הופכת למין ג'ל סמיך יותר. האם זה מונע את הריפלוקס, את הפתיחה של הסוגר ואת העלייה של אוכל הוושט? לא. האוכל פשוט יעלה פחות גבוה, ואז אולי פחות נראה פליטות, פחות נראה את היציאה הזאת של אוכל מאף ומהפה. זה לא פותר את הריפלוקס, זה בוודאי לא פותר את הסיבוכים במקרים הנדירים, אבל זה גורם לפחות פליטות, אז זה משהו שאפשר לשקול. למה לשקול? כי יש לזה תופעות לבד. רוב הפורמולות האלה יכולות לגרום לעצירות, שזו כבר בעיה אצל תינוק קטן, ויכולות לגרום יותר נזק מתועלת, אז זה לא מובן מאליו, צריך להתייעץ עם רופאי הילדים, אפשר לנסות, אם זה גורם לבעיות כמובן להפסיק. הימנעות מעישון סביבתי תמיד חשוב, לא אגיד לכם שזה מוכח כפותר פליטות, אבל ריפלוקס מחמיר, עישון סביבתי מחמיר פליטות בכל גיל, ולכן כדאי להימנע מזה. במקרים קשים שיש פליטות ככה קשות, הקאות, מחלה משמעותית, רופאי הילדים שלכם כנראה ישקלו אולי לשלול אלרגיה לחלבון חלב פרה, להפסיק את החשיפה לחלב פרה או אצל האימא המניקה, או פורמולה שהיא לא חלבית, לא בגלל שאלרגיה גורמת לריפלוקס, אלא שריפלוקס יכול ככה לפעמים להטעות בסימנים ולהיות דומה לאלרגיה, והדרך היחידה בעצם להבחן את זה, זה לעשות ניסיון של שבועיים בערך, של הפסקת חשיפה לחלב פרה. כאשר יש סיבוכים, כמו שהזכרתי, הקאות דמיות, מקרים שילדים באמת מאוד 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 סובלים ונראה שיש להם דלקת בוושט, כסיבוך של הריפלוקס, אפשר לתת תרופה שמטפלת בדלקת, תרופות מסוג סודרות חומצה, אנחנו מכירים לוסק או מפרדקס, זה משהו שמשתמשים בו, זה לא מטפל בריפלוקס, זה לא גורם לסוגר, לשוער הזה, להתחזק יותר מהר לפני גיל חצי שנה, זה מטפל בסיבוכים, ולכן גם פה תיאום ציפיות הוא דבר חשוב. נעבור ככה לנושא הבא, שלשולים בתינוקות ובילדים, אז הדבר הכי שכיח זה דווקא לא עניין כרוני, אלא שלשול חריף
שלשול של כמה ימים אצל ילד שלפני כן היו לו יציאות תקינות, זה נקרא גסטרואנטריטיס, בעצם מחלת שלשולים חריפה, והרוב המוחלט זה בעצם מחלה ויראלית, יש המון וירוסים, המון נגיפים שמערכת העיכול, הרבה יותר בעונת הקיץ, אבל יש נגיפים שנמצאים איתנו כל השנה, מה שנקרא וירוס בטן, וזו הסיבה הכי שכיחה למחלת שלשולים בכל גיל בעצם, תינוקות וילדים. המחלה הזאת חולפת תוך מספר ימים, הגוף, מערכת החיסון בעצם מתגברת, נלחמת בווירוס ומתגברת על הווירוס, ובזמן הזה לאט לאט המעים עוברים מהדלקת שעברה עליו, לפעמים זה מלווה בחום, לפעמים זה מלווה בהקאות, לפעמים בשניהם, אבל לרוב גם החום וגם ההקאות יבריאו ויפסקו יחסית מהר, והשלשולים יכולים למשך כמה ימים, אפילו שבוע. קודם כל מה לגבי מניעה? אז יש כמה דברים שכן הוכחו כמונעים או מפחיתים את התדירות הזאת של מפלות השלשולים, אז הנקה אצל תינוקות שיונקים מגינה או מורידה את הסיכון למחלות ויראליות של מערכת העיכול, כנראה בזכות הנוגדנים שעוברים בחלב אם. חיסון לנגיף פרוטה הוא חיסון מאוד מאוד חשוב, יש המון וירוסים שגורמים לשלשולים אצל תינוקות וילדים, אבל רוטה הוא נגיף מאוד מדבק, מאוד שכיח, ויודע לגרום מחלה מאוד מאוד קשה אצל תינוקות צעירים, ולכן יש נגדו חיסון שמונע בצורה מאוד מאוד יפה, ובוודאי מונע את הסיבוכים, זה חלק משגרת החיסון הרגילה בטיפת חלב. היגיינה, דבר מאוד חשוב במחלות שלשולים, גם בבתים, גם בגני הילדים, בעצם הווירוסים האלה עוברים בידיים, מהיד אל הפה, יותר נכון מההפרשות של ילד חולה אל הפה. אז שטיפת ידיים או חיטוי ידיים אחרי כל מגע עם הפרשות, כל החלפת חיתול, בבית, בגנים, אצל הילדים היותר גדולים, לחנך אותם, ללמד אותם, לרחוץ ידיים אחרי שיוצאים מהשירותים, וכמובן לפני האוכל, עוזר מאוד לצמצם שכיחות של מחלות שלשול. איך עוד אנחנו מטפלים? אנחנו לא יכולים להעביר את הווירוס, אבל אנחנו יכולים לתמוך בילד ובעצם למנוע את הסיבוכים, וזה בעיקר מניעת התייבשות. פשוט לתת מים במנות קטנות, ילדים שמקיאים הרבה קשה להם, או שכואב להם עוד הבטן, קשה להם לאכול כמות מאוד גדולה, או לשתות כמות גדולה, אז אנחנו נותנים כל פעם מנות קטנות, אם זה בתקופה שהם עוד ניזונים מחלב, אז חלב כמובן, בהמשך אז זה מים במנות קטנות ומזון מלוח. בשביל להתגבר על האובדן הזה של מלחים דרך השלשול, אז השילוב של מים ומלח זה כמובן מרק עוף, תמיד טוב. מתי אנחנו חושדים שאולי זה לא וירוס? במצבים שמחשידים למחלה חיידקית, זה נקרא דיזנטריה, שלשול עם דם, או חום מאוד מאוד גבוה, הילד שנראה חולה, במצבים האלה כן אפשר לשלוח בדיקת צואה, בדיקות צואה בעצם מחפשות חיידק, אז אין שום סיבה בכל מחלת שלשולים לשלוח בדיקת צואה, אלא רק במצבים שבאמת הרופאים שלכם חושדים שמדובר במחלה חיידקית, או בשלשול מאוד מאוד ממושך שרוצים לשלול שלא מדובר בחיידק. בדיקות שלנו לא מגלות וירוסים. במקרים שהילד נראה מיובש, לא נותן מספיק שתן, לא עושה פיפי, נראה חלש, לא מצליחים להחזיר לו נוזלים בדרכים שדיברנו עליהם, צריך לפנות לטיפול רפואי. בטיפול הזה כמובן יעריכו את מידת ההתייבשות של הילד, ייתנו לו תמיסות לשתייה שמכילות גם מלחים, ותלוי במידת ההתייבשות, עירוי נוזלים, אפילו אשפוז בתינוקות מאוד מאוד קטנים שמגיעים למצב של התייבשות, אז כמובן לפנות לטיפול רפואי. מה לגבי שלשולים חוזרים? אז גם פה, רוב פעמים, מקרה של שלשול חוזר, בא והולך, זה פשוט אירועים זיהומים חוזרים. כל ההורים כאן לילדים צעירים בגיל הגן מכירים את התופעה הזאת, הילד חולה, יש לו חום, יש לו שלשולים, היה בבית, עברי, חזר לגן, תוך 3 ימים הוא עוד פעם עם מחלת שלשולים. האם זה שלשול כרוני? לא, הוא פשוט נדבק בעוד וירוס. אולי זה סמוך לווירוס הקודם והמעי שלו עדיין לא הספיק להתאושש. אבל כמובן שכשהבעיה ככה חוזרת על עצמה ונהיה שלשול ממושך יותר, צריך להגיע להערכה רפואית. מה יעשו הרופאים שלכם? הם קודם כל יסתכלו על הגדילה של הילד, על השגשוג של הילד, איך הוא עולה במשקל, איך נראות עקומות הגדילה שלו. זה מעיד על מידת הספיגה, על התפקוד של מערכת העיכול, איך היציאות שלו בין האירועים. האם יש בכל זאת איזשהו סיפור של מחלות מעיים כרוניות, כמו מחלת מעי דלקתית במשפחה? האם יש סימנים בבדיקה הגופנית, ולפי זה יחליטו האם לעשות ברור נוסף, בדיקות דם למשל, בדיקות צואה כמו שאמרנו, בדרך כלל כשיש מה שנקרא דגלים אדומים, שיש כל מיני ככה נורות אזהרה שמדברות על כך שלא מדובר בשלשול הרגיל,
יש מחלות שמקושרות כמובן לשלשול כרוני וצריך לשלול אותן, צליאק בוודאי, מחלה מאוד מאוד שכיחה, רגישות לגלוטן, ולכן הילדים יופנו לבדיקת דם בשאלה של צליאק, ואם יש בדיקת דם שהיא ככה חשודה, יופנו גם לגסטרואנטרולוג. מחלות מעי דלקתיות, אלרגיה או אי סבילות לחלב גם יכולים לגרום לשלשולים, והפרעות ספיגה ככה יותר מתקדמות, זה כבר נדיר יותר. ברוב המקרים, גם שלשולים שהם ככה כרוניים, אחרי בירור רפואי ובדיקות, ברוב המקרים לא נמצא שום דבר, ובגיל המתאים אנחנו בעצם קוראים לזה שלשול פונקציונלי של פעוטות, באנגלית toddlers diarrhea. זו הסיבה הכי שכיחה לשלשול כרוני אצל פעוטות, אצל תינוקות מתחת לגיל 5-6, שעשו להם את כל הבירור, הכל תקין, הם משגשגים טוב, כלומר, הם סופגים טוב, מערכת העיכול עובדת מצוין, הילד גדל טוב, אבל יש להם יציאות רכות, בלי כאבים, הם לא סובלים, בדרך כלל גם לא בלילה, וזו תופעה שככה מוכרת לנו וחולפת מעצמה סביב גיל 5, לעתים כדאי לצמצם את השתייה העודפת של נוזלים, יש ילדים שכל היום מסתובבים ככה עם בקבוק מים ושותים כמויות אדירות של נוזלים ולכן יש להם את השלשול הכרוני או סוכרים, מיצי פירות שזה נשמע בריא אבל גם גורם לשלשולים, את זה אפשר לצמצם, אבל פרט לכך אם הילד ממשיך לגדול טוב, למעשה לא מדובר במחלה, צריך המשך מעקב של הרופאים, רופאי הילדים, וזה פשוט יחלוף מעצמו. והכיוון השני, מה לגבי הצירות? אז גם פה שנייה נדייק לגבי הגדרות ומה זה לא הצירות. אז אצל תינוקות יונקים למשל, התדירות התקינה של יציאות יכולה להיות מ-10 יציאות ביום לבין פעם ב-10 ימים. כל דבר באמצע הוא תקין. אז גם תינוק יונק שיש לו יציאה פעם בשבוע, זה תקין. בדרך כלל זו יציאה שהיא רכה. עוד דבר שהוא איננו הצירות, זו תופעה שנקראת דיסחזיה, זה אצל תינוקות קטנטנים, שבוכים מאוד ומאדימים ונראה שהם מתאמצים לפני יציאה, ואז יש להם יציאה שהיא רכה, רגילה. זה קורה בגלל חוסר סינכרון, המערכת העצבים בעיקר בעצם עדיין לא בשלה, והם לא מצליחים לעשות את הסינכרון הזה בין לחץ בבטן לבין הרפייה של הסוגרים, ולכן הם מאוד מאוד מתאמצים ושום דבר לא יוצא. זה חולף, זה חולף, זה משהו שקורה בגיל מספר שבועות, וזה פשוט חולף, צריך להימנע מאוד מככה להתעסק, לעשות כל מיני גירויים, מדחום בפי הטבעת, זה רק עושה לתינוק התניה שרק ככה הוא יוכל להתפנות, זה לא דבר טוב, אבל זו לא הצירות. הצירות בעצם מוגדרת, מעבר לגילאים המאוד צעירים, כיציאות קשות, מאומצות, מאומצות כלומר דורשות מאמץ מצד הילד, בנפח גדול, בדרך כלל תדירות נמוכה, זאת אומרת פעם פעמיים בשבוע או שלוש פעמים בשבוע, אבל יציאה שמאוד מאוד קשה. רואים לרוב על הילד התנהגות של התאפקות, הוא מנסה להימנע מלהתרוקן, רואים שהוא עושה מין תנועות סיכול עם הרגליים או מפחד להיכנס לשירותים, ולפעמים זה מתקדם לאירועים של בריחת צואה או החתמה, כתמים של בריחת צואה בתחתונים. ובעצם יש כאן איזשהו גלגל כזה שמזין את עצמו. הצירות הזאת בדרך כלל מתחילה משינויים רגילים שקורים במרקם של היציאות, איזשהו אירוע קל של הצירות, אולי שינינו משהו באוכל, או שהתינוק עבר מנוזלים למוצקים, או שהוא שינה את העדפות התזונתיות שלהם, או שסתם היה לו איזשהו אירוע של צואה קשה. או שינויים התנהגותיים, למשל הילד נדרש להתאפק, כמו בתהליך של גמילה מחיתולים, אנחנו בעצם מלמדים את הילד להתאפק, בכניסה לגן, בכניסה לבית ספר חדש, אירועים כאלה שגרמו לפעם פעמיים שהייתה קצת עצירות או יציאות שהן כואבות. מה שקורה, היציאה היא כואבת, היא מאומצת, החוויה של הילד היא חוויה שלילית, ולכן הוא מתחיל להימנע ולהתאפק. הוא מפחד בעצם בין אם זה במודע ובין אם לא במודע, הוא מפחד מהפעולה הזאת, והוא פשוט עושה הכל בשביל בעצם לא להתרוקן. ככל שהוא לא מתרוקן, היציאות יהיו עוד יותר מוצקות, עוד יותר יבשות, ככה שהפעם הבאה שהילד יתרוקן, זה שוב יהיה לו כואב, קשה, ידרוש ממנו מאמץ, והכאב הזה שוב יחמיר את ההתנהגות של ההתאפקות, עד כדי מה שנקרא פחד מאסלה, ילדים שמסרבים להיכנס לשירותים, יושבים בשירותים ולא, בעצם לא מרפים, כי הם מפחדים מהפעולה הזאת, וככה יש גלגל אימים כזה שמזין את עצמו, וככל שזה נמשך ונמשך לאורך חודשים ולפעמים אפילו שנים, המעי מתרחב, הרקטום מתרחב, ומתחיל, עלול להיגרם מצב שבו כבר יש בריחת צואה שהילד לא מרגיש אותה. אז מה עושים? קודם כל,
מבינים ולומדים על התהליך הזה כמו שהסברנו אותו כרגע, אני מאוד ממליצה, אתם יכולים לסרוק את זה או לחפש באתר שניידר את המילה אינקופרזי, שזה בריחת צואה, סרטון טוב שמסביר את מה שככה דיברנו עליו כרגע, גם להורים וגם לילדים, לתת מידע לילד שיבין מה עובר עליו, למה יש לו בריחת צואה, מה הוא אמור לעשות בכלל בשביל להתרוקן. אנחנו צריכים ללמד אותו לזהות מתי הוא צריך להתרוקן, וגם אנחנו כהורים לזהות את ההתנהגות הזאת של ההתאפקות, ולהתחיל להקנות הרגלי אסלה סדירים, לשבת מסודר על האסלה או על הסיר בגיל המתאים, גם כשלא מרגישים בדיוק כשצריכים, אלא מספר פעמים ביום, לפני שיוצאים מהבית, אחרי האוכל, ילד שמפחד מהתהליך הזה, ממש למלא טבלת הצלחות, כל פעם שהוא ישב כמה דקות, וככה ניסה להתרוקן, הוא מסמן לעצמו איזה וי קטן, איזה סמיילי, הוא לא צריך מתנות, אלא רק להדגיש את התחושת מסוגלות של הילד. אנחנו לא מכריחים לעשות, אנחנו לא מכריחים להצליח, אבל אנחנו כן מעודדים את הניסיונות האלה. כמובן הרבה שתייה של מים ושל אכילה של סיבים תזונתיים, שזה ירקות, פירות עם הקליפה, דגנים מלאים, ושימוש במרקחי צואה, כן, אתם מכירים את התכשירים, נורמלקס, פגלקס, תכשירים שגורמים לצואה להיות רכה יותר, כדי להימנע מהכאב, מהתחושה של הפחד, צריך לרכך את הצואה, לעזור לילד להתרוקן, ולאורך זמן, זה לא טיפול של יום יומיים, טיפול ארוך, לרוב של כמה חודשים, אפילו יותר מכמה חודשים, עד שהתהליך הזה כבר יהיה טבעי והילד יפסיק עם ההתאפקויות האלה. לפעמים צריך תמיכה פסיכולוגית, הדרכת הורים, טיפול רגשי לילד מאוד מאוד חשוב, וכשזה לא ככה מעבר לעצירות הפונקציונלית הרגילה שאנחנו מכירים כאן, לפעמים צריך להרחיב ברור, כן, יש סיבות גם גופניות לעצירות, הפרעות נוירולוגיות, צליאק, הפרעה בבלוטת התריס, ולכן כל התהליך הזה צריך להיות מלווה על ידי רופא הילדים. ולדבר הבא ככה שנעבור עליו באמת ככה בראשי פרקים, זה כאבי בטן חוזרים אצל ילדים. לא יודעת אם תופתעו לשמוע, אבל התלונה הזאת לא רק שהיא שכיחה, היא מאוד מאוד שכיחה. כ-10-15% מהילדים יחוו תקופה של כאבי בטן חוזרים, מאוד שכיח גם בגילי הגן ובית הספר וגם בגיל ההתבגרות. צריך להפריד את זה כמובן מכאבי בטן אקוטיים, עליהם פחות נדבר היום, ילדים שפתאום יש להם כאב בטן מאוד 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 חזק, צריך לפנות כמובן להערכה רפואית, וירוס בטן, הקאות, אפנדיציטיס, דלקת או ספטן, אלה דברים ככה מיידיים שצריך להעריך אותם, אבל כשאנחנו מדברים על כאבים חוזרים או ממושכים, זו תלונה בעצם מאוד מאוד שכיחה. ומכיוון שהיא כל כך שכיחה, כבר אפשר להבין שברוב הגדול של המקרים לא מדובר במחלה. הרי אין מחלות משמעותיות שהן 15% מהילדים, נכון? אז ברוב המקרים, אחרי שנעשה שלל בדיקות וברורים, בעצם לא נמצא שום בעיה. עכשיו, מה זאת אומרת לא נמצא בעיה? יש בעיה, לילד כואב את הבטן, אבל לא נמצא מחלה, או מחלה של דרכי העיכול, ולמצב הזה אנחנו קוראים כאבי בטן פונקציונליים. ההפרעה היא הפרעת כאב. מה מאפיין אותה? קודם כל הכאב הוא לא ספציפי, לרוב הוא לא רק צד ימין, רק צד שמאל, זה משהו ככה מפושט, ילדים מאוד מאוד צעירים מצביעים ממש על הפופיק, זה כאב סביב הטבור, או ממש בטבור עצמו, וזה מצביע על כך שלא מדובר באיבר ספציפי שכואב. העוצמה יכולה להשתנות, המשך של הזמן יכול להשתנות, מכמה שעות לכמה דקות לכמה שניות, זה ככה משתנה. וברוב המקרים זה פשוט חולף, אנחנו ככה שומעים שהילד היה מאוד מאוד כאוב, ואיך זה עבר? זה פשוט עבר, הוא הלך ועשה משהו אחר וזה פשוט עבר, הוא המשיך במשחק בגן, או שהוא הלך לבית ספר, או שהילדה הלכה או הילד הלך לחוג, וזה פשוט הסתדר, עד שזה חזר יום למחרת או כמה ימים למחרת. לרוב זה לא קשור ישירות לאוכל, זה לא סביב ארוחה, אין הקאות, אין שינויים ביציאות, והדבר הכי חשוב זה שהילד גדל טוב, גם פה, כמו שדיברנו על שלשולים, הילד גדל טוב, כלומר, מערכת העיכול שלו עובדת טוב, הוא מתפתח טוב, ואין דגלים אדומים למחלות משמעותיות, עוד מעט נראה את הדגלים האדומים, ועשינו בדיקות מעבדה בסיסיות שהן תקינות, זאת אומרת, כשאנחנו מדברים על כאבי בטן ממושכים, מעבר לתשאול, לאנמנזה, לשיחה עם הילד, לבדיקה הגופנית, לוקחים כמה בדיקות דם בסיסיות, בדיקות צואה בסיסיות, לשלול את המחלות בכל זאת שכיחות בדרכי העיכול. למה זה קורה? אז אנחנו לא לגמרי יודעים, יש המון תיאוריות, יש המון מחקרים, התיאוריות העיקריות מדברות בעצם על איזה שהם יחסי גומלין בין כמה תהליכים,
הראשון זה רגישות יתר תחושתית, זאת אומרת אותם ילדים עם כאבי בטן חוזרים, מה שמכונה לפעמים גם מחלת מעי רגיש או רגיז, יש להם רגישות יתר ממערכת העיכול. תחושות נורמליות או מצבים נורמליים שיש אצל ילדים ומבוגרים, של בטן שהיא קצת נפוחה, התכווצות של המעי אחרי האוכל, תחושה של מלאות לפני התרוקנות, אצל אותם ילדים זה נתפס ככאב, הם מרגישים את זה ככאב, יש להם רגישות יתר. הקשר בין המוח למעי, בין מערכת העצבים למעי, יש קשרים הדוקים, ובעצם יש איזשהו חוסר איזון או שיבוש של הקשר הזה, תנועתיות יתר לפעמים של מערכת העיכול, וגם מצבים של חרדה. מצבים של חרדה, כולנו יודעים ואנחנו חייבים ככה לשקף את זה גם לילדים, כולנו מרגישים לפעמים לפני מבחן, ראיון עבודה, סטרס, מלחמה, אנחנו מרגישים את ההתכווצויות של הבטן, אנחנו מרגישים כאבי בטן, ואנחנו כמבוגרים יודעים לזהות שלא התפתחה לנו פתאום מחלה, אנחנו יודעים לזהות על עצמנו שכואבת לנו הבטן לפני או תוך כדי אירועים מלחיצים. זה קורה גם בילדים וצריך להסביר להם, לשקף להם את זה, שיש קשר ישיר בין התחושות שלנו, הרגשות שלנו וכאבי בטן. והאינטראקציה עם הסביבה מאוד מאוד חשובה. נגיד ילד צעיר שיש לו כאבי בטן חוזרים, וכל פעם שכואב לו הבטן, כולם נורא נורא קופצים עליו ומנסים להבין מה קרה, ומונעים ממנו פעילויות, או להפך מצילים אותו מפעילויות שהוא לא רוצה לעשות אותן באותו רגע, או מחזירים אותו הביתה מבית הספר או מהגן, הוא בעצם לומד והוא נוצרת איזושהי התניה שהוא מקבל המון תשומת לב שהיא לפעמים שלילית סביב כאבי בטן. אז אנחנו כמובן צריכים להתייחס לילדים, אבל אנחנו צריכים מאוד להבין את אנחנו צריכים להבין את הקשר בין ההתנהגות שלנו כסביבה לבין הימשכות כאבי הבטן הפונקציונליים האלה. מה כן אפשר לעשות? אז קודם כל אנחנו שוללים מחלה במערכת העיכול, אנחנו הולכים לרופא הילדים, עושים את הבירור שצריך לעשות, כולל בדיקות דם ככה בסיסיות, ואם הכל תקין, מסבירים ומנרמלים את התחושה הזאת, מנרמלים את התופעה, נותנים לילד או למתבגר את המידע על כך שזה דבר מאוד מאוד שכיח, הוא לא הילד היחידי שיש לו כאבי בטן חוזרים, זה גם יחלוף עם הזמן, ומאוד מחזקים, מעצימים את היכולת שלו להתמודד גם עם כאבי בטן. לא להגיד לא כואב לך, אלא איזה יופי התגברת ובכל זאת הלכת לחוג למשל. במקרים ככה לפי הצורך להיעזר בגורמים מקצועיים, בשירות הפסיכולוגי, לפעמים דמיון מודרך, מיינדפולנס, ביו-פידבק, זה דברים שעובדים מצוין על כאבי בטן, וככל הניתן לעודד חזרה לשגרה, פעילות יומיומית, פעילות גופנית, למרות שכואב, אצל המתבגרים בוודאי, אנחנו מאוד מודדים אותם, כשמתחיל התקף של כאבי בטן, ללכת לעשות סיבוב, לעשות קצת פעילות גופנית, להזיז טיפה את הבטן, הפוך לאינסטינקט של להתקפל ובעצם לא לעשות שום דבר, ושגרת לימודים מאוד מאוד חשובה. סיבות בכל זאת, סיבות אחרות לכאבי בטן, בגילאים האלה שאינם כאבי בטן פונקציונלית, אז הצירות כמובן יכולה לגרום לתחושה של נפיחות בטנית וכאבים. צליאק תמיד ככה שמתם לב, גם בצירות, גם בשלשול וגם בכאבי הבטן, אמרתי את אותה מילה, מחלת הצליאק, מחלה מאוד מאוד שכיחה, רגישות לגלוטן, בערך 1% מהאוכלוסייה, יש שלל הסתמנויות, ועל זה בוודאי נשמע בוובינרים אחרים, אבל זה משהו שצריך לשלול בבדיקות דם. אי סבילות ללקטוז, בעיקר אצל ילדים גדולים יותר ומתבגרים, עם השנים היכולת של רוב או של חלקים גדולים מבני האדם לעכל ולפרק לקטוז, היכולת הזאת הולכת ויורדת. הרי תינוקות ניזונים מליטר של חלב ביום, ואנחנו מבוגרים, רובנו לא נשתה ליטר של חלב בלי שיהיה לנו קצת, תהיה לנו תחושת אינוחות, אז היכולת לעכל לקטוז הולכת ויורדת, אבל יש ילדים ש... מפסיקים להקל לקטוז בצורה טובה, ואז יש להם ככה כאבי בטן, לפעמים גזים, ואין לזה איזושהי בדיקה ספציפית, אלא ניסוי וטעייה, מפסיקים את הלקטוז ורואים מה קורה. ומחלות נדירות יותר, מחלות מעי דלקתית, מחלת מעי דלקתית, כמו קרונוקוליטיס, אלה מחלות נדירות, עם יציאות דמיות, עם ירידה במשקל, דברים שהם באמת משמעותיים, ולכן צריך להגיע להערכה רפואית, רופאי הילדים ידעו מה לעשות, ואם משהו ככה לא מסתדר, גם יפנו לחוות דעת של רופא או רופאת גסטרו. והדברים העיקריים בעצם שישימו לב אליהם, זה דגלים אדומים. דגלים אדומים בעצם סימנים שאומרים לנו שלא מדובר בכאבי בטן פונקציונליים, ושצריך להמשיך ברורים. מה הדגלים האדומים בכאבי בטן? מה הם? הקאות ממושכות, כמובן הקאות עם דם, אבל באופן כללי כאבי בטן שמלווים בהקאות, קושי בבליעה או כאב בזמן בליעה, דימום ממערכת העיכול,
ירידה במשקל שדיברנו עליה גם קודם, עיכוב בגדילה או עיכוב בהתבגרות ובהתפתחות של הילד או של הילדה, חום בלתי מוסבר, וכשיש מעורבות של עוד מערכות, לא רק דרכי עיכול, אלא למשל גם מערכת עיכול וגם דלקות פרקים. כל אלה הם בעצם נורות אזהרה שמחייבות בירור, ואיתם ככה פונים לרופא או לרופאה ועושים את הבדיקות הנדרשות, במידת הצורך גם מופנים לרופא גסטרואנטרולוג, אנחנו לפעמים עושים בדיקה אנדוסקופית, גסטרוסקופיה, קולונוסקופיה, לחפש מחלה משמעותית כשיש לנו את אותם דגלים אדומים. אז קודם כל תודה רבה על ההקשבה, אני חושבת שזה הזמן לעבור טיפה לענות על שאלות שלכם, גם על נושאים שדיברנו עליהם וגם על בוודאי שאלות שלא נגענו בהן. תודה רבה ענת, היה מאוד מעניין, ובאמת יש הרבה מאוד שאלות. תוך כדי שאת מדברת, אני הייתי על מיוט ואתם לא שמעתם, אבל אני עם תינוקת בת עוד מעט 5 חודשים שקצת הבטן היום, בתדעת, אורך פלא, דווקא עכשיו, מתפוצלת, אז ככה אני נאלצת מדי פעם ככה לראות מה קורה שם, בינתיים בסדר, טפו, אני מקווה שהמשיך ככה שידור, אבל אני מעדכנת, שיכול להיות שתראו תכף בזה, תינוקת קטנה קופצת לחיבוק מאימא, כאבי בטן, אם כבר אנחנו מדברים על זה. אנחנו נתחיל בשאלות שעלו כאן בצ'אט. אז בוא נבחר שאלה. איך נכון להתמודד עם התאפקויות מקקי מרצון? שאלה מצוינת, וזה ככה מחזיר אותי לכמה שקפים אחורה, נושא של בעצם עצירות פונקציונלית. ההתאפקות היא לא בדיוק מרצון, יש סיבה שהילד מתאפק. הילד מתאפק כי הוא מפחד לעשות, הוא נרתע מהפעולה הזאת של התרוקנות. וצריך להבין קודם כל מה מרתיע אותו, האם מרתיע אותו, וזה תלוי כמובן בגיל. ילדים גדולים בגיל בית ספר מפחדים או לא מעוניינים לשבת בשירותים בבית הספר. או לא רוצים לעשות את זה ליד ילדים אחרים, אבל בדרך כלל מדובר על הגילאים הצעירים, הם פשוט מפחדים שיכאב להם, או מפחדים שהם יצטרכו מאוד מאוד להתאמץ בשביל להתרוקן, כי היציאות שלהם הן קשות. ואם כך הדבר, אז בדיוק אותם עקרונות שדיברנו עליהם, צריך להשתמש במרככי צואה, שזה על ידי רופא הילדים, הרופא או הרופאה, רופאת הילדים ירשמו לכם מרככי צואה, ולהתחיל הרגלי אסלה, ישיבה מסודר בשירותים, לא כשחייבים, לא כשהילד לא מסוגל יותר, אלא בצורה יזומה, בעצם הרגלים, אצל ילדים קטנים, כמו שאמרתי, טבלת הצלחות מאוד מאוד עוזרת, ובעיקר להימנע מהמצב שהילד מתאפק ויש לו יציאה כואבת או אפילו דימום. לעשות הכל כדי שזה לא יקרה. היית אומרת שהכתובת היא גם איזשהו טיפול רגשי, או איזושהי, לא יודעת, התייעצות עם גורם מהתחום? אז באמת תלוי עד כמה זה חמור ומה ניסינו עד עכשיו. לפעמים מספיק. ככה כמה טיפים הקטנים האלה שדיברנו עליהם ושאפשר לחדד אותם עם רופאי הילדים וזה פתאום מסתדר, בעיקר סביב תהליך הגמילה מחיתולים. כשזה מעבר לזה, אז בוודאי הדרכה רגשית, טיפול פסיכולוגי שבו יש גם הדרכת הורים וגם טיפול עם הילד, בעיקר לחזק את היכולת שלו אצל ילדים שכבר בורח להם, צריך לחזק את ההצלחות שלהם ובוודאי לפנות לטיפול רגשי ו להשתדל לא להגיע למצב שילדים בגילאים מאוד מאוד מתקדמים, ממשיכים עם ההתנהגות הזאת של ההתאפקות, ולא עושים את הפעולה הכל כך בסיסית של להתרוקן. מעולה, תודה רבה. אני עוברת לשאלה הבאה, ילדה בת 10, מתלוננת באופן יומיומי על כאבי בטן בחצי שנה האחרונה, יציאות רגילות, לפעמים יש שלשולים, עשתה בדיקות דם, צואה, הכל תקין, הומלץ על גסטרוסקופיה. האם אין עוד משהו לפני הליך פולשני כזה? נשמח לשמוע מה יש לך לומר. אז כמובן שאנחנו לא יכולים להיכנס, ואני לא יכולה להיכנס למקרה הפרטני, כמובן. מאוד קשה לומר, אבל במקרים שאין בכלל דגלים אדומים, ושהגדילה היא תקינה, ושכאבי הבטן הם ככה רגועים ועונים למאפיינים שדיברנו עליהם, ולא מפריעים לפעילות יומיומית והתפקוד הוא תקין, ואין שלשולים, במקרה הזה יש שלשולים, אנחנו לא מפנים לבדיקות פולשניות. ככה שאם הפנו לבדיקה פולשנית, כלומר, רוב הסיכויים שרופא או רופאת גסטרו המליצו על הבדיקה הזאת, הם חושדים במשהו, הם רוצים לשלול בכל זאת מחלת מעי דלקתית, הם רוצים לשלול צליאק, גם כשבדיקות הדם היו תקינות, היה שם איזשהו דגל אדום, שקשה ככה מהשאלה להבין מהו, אבל
דיברנו על מצבים שכיחים, אני חייבת להגיד שכרופאת גסטרו אנחנו כמובן עושים גסטרוסקופיות, קולונוסקופיות, מתינוקות ועד מתבגרים גדולים, כשיש סיבה, כמובן שאנחנו עושים אותה, אנחנו ממליצים מעט מאוד, אז אם זה הומלץ כנראה שהייתה שם סיבה מאחורי זה. נהדר, אני מקווה שענינו על השאלה כמה שניתן. זה באמת נכון שיש פה כמה שאלות שהן באמת פרטניות. ננסה לתת איזושהי תשובה, אבל כמובן שזה לא מחליף ייעוץ רפואי, חשוב לומר. תינוקת בת 6 חודשים שתוסף הברזל גורם לצואה מרובה ורירית. החלפתי כמה חברות ועדיין לאחר מספר ימים מופיע ריר, האם להמשיך עם הברזל? באופן כללי אני אשמח לשמוע ככה על התוסף, אני בדיוק לפני השלב הזה. כן, אז שאלה טובה, אז קודם כל ההמלצות, ההנחיות הכלליות אצל תינוקות בארץ ובמקומות רבים בעולם זה לתת תוסף ברזל, אנמיה זה אנמיה מחוסר ברזל, זו תופעה שכיחה מאוד אצל תינוקות, הם גדלים בקצב מדהים, כן, תינוקות מגיל חצי שנה עד שנה עושים שינוי מדהים בגודל שלהם וביכולות שלהם, והצריכת ברזל שלהם מאוד מועטה, ולכן יש המלצה לתת תוסף ברזל. ילדים עם אנמיה הם ילדים שמתפתחים קצת פחות טוב, חלשים יותר, אנחנו רוצים לדאוג שלא תהיה אנמיה. לפעמים תכשירי ברזל יכולים לגרום לאיזו אינוחות בבטן, אני חייבת להגיד שזה משהו שהרבה פחות שכיח אצל ילדים, אנחנו לפעמים, יש מצבים שאנחנו משליחים את זה, או שאנחנו מצפים שיהיה איזשהו שינוי לרעה, אבל אין, דווקא אצל מבוגרים זה קורה יותר, וגם אצל ילדים וגם אצל מבוגרים, לרוב התמדה בעצם מפיגה את הבעיה, ילד שאחרי כמה ימים יש לו טיפה כאבי בטן, או תינוק קטן שיש לו צואה רירית, או שלשול, או עצירות, נמשיך עוד טיפה והמעי מתרגל, כן אפשר לנסות לעבור בין תכשירים, אבל להתמיד, פשוט להתמיד. לרוב הבעיה שמתלוננים עליה היא עצירות ולא צואה רירית, אז אני חושדת שזה לא בהכרח תכשיר הברזל, אלא פשוט הגיל, היציאות משתנות סביב גיל חצי שנה, הילד גם אוכל המון דברים חדשים, לא רק נכון. תכשיר ברזל, הוא גם מקבל המון המון אוכל וטעימות, כך שאנחנו מצפים שהיציאות ישתנו. אני שוב חוזרת לזה שזה לא כל כך משנה חכה כי נראה אם התינוק מרגיש טוב. אם התינוק או התינוקת מרגישים טוב, גדלים מצוין, לא סובלים בזמן היציאות, לא סובלים בזמן ההתרוקנות, רירי, נוזלי, קצת קשה, כל עוד הילד לא סובל שנה ומרגיש צבע. טוב. נכון. הצבע לא משנה, הצבע היחידי שמשנה זה אם יש קצת דם בצואה, אם זה לפנות לבירור, מעבר לזה הצבע לא משנה. מאוד מאוד מרגיע, אני חייבת להגיד. אוקיי, שאלה מעניינת, האם לקיחת אנטיביוטיקה מספר רב של פעמים בעקבות דלקות חוזרות פוגעת בקיבה או בכבד, מעי? נדבר על הקיבה. כן, אז נטילה של אנטיביוטיקה בעצם מתמודדת עם החיידקים, אנטיביוטיקה נגד חיידקים, והטיפול הזה ניתן אם יש מחלה חיידקית, דלקת גרון חיידקית, דלקת דרכי שתן, יש סיבה שהומלץ בגינה על אנטיביוטיקה, וצריך להתמודד עם החיידקים האלה, אבל האנטיביוטיקה היא לא סלקטיבית, היא לא בררנית, היא מתמודדת ומחסלת גם חיידקים, מה שנקרא טובים, גם את החיידקים הרגילים, הפלורה הרגילה שיש לנו במעי, ככה שלקיחה של אנטיביוטיקה במנות חוזרות או בקורסים חוזרים או לאורך זמן, בהחלט פוגעת גם בחיידקים הטובים בפלורה של המעי, דבר שיכול לגרום לשלשולים או לכאבי בטן או לתפיחות בטנית. זה אחת הסיבות שאנחנו כרופאי ילדים ממליצים להימנע משימוש באנטיביוטיקה שלא לצורך, אבל כשיש צורך אז נותנים, לפעמים אפשר לעזר בפרוביוטיקה בחיידקים כביכול טובים, למרות שזה משהו שהוא ככה טיפה פרוץ, אנחנו לא בדיוק יודעים איזה תכשיר הוא טוב, אבל ילדים ומבוגרים שמפתחים תופעות לוואי של קורסים חוזרים של אנטיביוטיקה, בעיקר שלשולים, יכולים לעזר טיפה בפרוביוטיקה. נהדר. מבחינת הכבד, שימוש חוזר לא אמור לגרום לבעיה, זה מאוד מאוד נדיר. כל תרופה יודעת לפגוע בכבד, זה מאוד נדיר. Right. אני מחזירה אותנו ככה לריפלוקס. יש הרבה שאלות על ריפלוקס, אז כמובן. מקווה שענינו על רובם בהרצאה עצמה. בהרצאה, כן, בגלל זה אני בוחרת ככה, ואז מקסימום אפשר לצפות בהקלטה. כמובן שאנחנו ביום יומיים הקרובים נשלח גם את ההקלטה ותוכלו לחזור להרצאה. אבל כן, בואו נדבר על זה קצת. איך אפשר להתמודד עם ריפלוקס שלא עם תרופות? למשל, האם יש התנהגויות שלנו שכדאי להקפיד עליהן? כן, אז כמו שאמרנו, אני חייבת להגיד שכמה שזה לפעמים מאוד מתסכל, וריפלוקס יכול להיות תופעה מתסכלת מאוד,
אין לנו תרופה לריפלוקס. גם התרופות עצמן לא מטפלות בריפלוקס. התרופה שמציעים אותה מטפלת בסיבוכים, בדלקת בוושט, היא לא מטפלת בתרופה הזאת שהסוגר בין הוושט לקיבה לא בשל ונפתח הרבה פעמים. מה שמטפל בו זה הזמן, זה רק הזמן. אצל ילדים בריאים, אני לא מדברת על ילדים עם מחלות רקע קשות שצריכים לפעמים אפילו ניתוח, אבל אצל תינוקות בריאים הזמן יפתור את הבעיה. אז אין לנו תרופה שמטפלת בריפלוקס. ההתנהגויות שלנו בהחלט יכולות לשנות ולהקל, לשנות טיפה מבחינת פליטות ולהקל על התינוק. אז ככל שהקיבה תהיה פחות מלאה או תתמלא יותר בהדרגה, לא כל כך מהר, התינוק יהיה לו פחות מה לפלוט. ולכן אנחנו כן ממליצים על ארוחות ככה קטנות יותר, לא למשוך את התינוק רווחים של 3, 4, 5 שעות, ואז הוא מגיע מאוד מאוד רעב לארוחה הבאה וצריך לאכול כמות גדולה בבת אחת. תינוקות שנוטים לפלוט, עדיף להם ארוחות קטנות, לאכול כל שעתיים, שעתיים וחצי, ארוחה קטנה יותר, ואז יהיה להם קצת יותר קל וטוב, וכמו שאמרנו, מבחינת תנוחה, לא להשכיב מיד אחרי האוכל, אלה הדברים העיקריים. אז זה לוקח אותי לשאלה הבאה, מה קורה בלילה, שתופעות כמו גזים וריפלוקס מוגברות? כן. שזו אותה הנחיה, זה פשוט יותר קשה לעשות. אותה הנחיה בדיוק, ארוחות קטנות, ולמרות שלילה לא קל לגדל תינוק קטן וצעיר, נכון. ולהחזיק אותו רבע שעה לפני שמשכיבים אותו חזרה, מאתגר מאוד, אבל אצל תינוקות פולטים זו האסטרטגיה שלנו. הלילה זה באמת אתגר, אבל זו אותה הנחיה, לצערנו. אשמח לשאול מה אפשר לעשות עם תינוק בן שנה וחודשיים שהיה לו ריפלוקס קשה, עדיין לפעמים נראה שסובל מכאבי בטן ועצירויות. אז אהבתי את המילה היה, היה לו רפלוקס קשה, זה אומנם קשה ואולי הייתה כאן חוויה שהיא באמת לא נעימה, אבל גם ילדים שסובלים ממחלת רפלוקס, סביב גיל שנה הרוב המוחלט זה הולך וככה מסתדר, או לכיוון שנה וחצי הולך ומסתדר, אז מבחינה הזאת צפוי שבאמת מקווה שהחלק המורכב היה מאחוריהם. הרבה מאוד גזים יש בגילאים האלה כי התזונה מאוד מאוד משתנה, גם פה המעי שלנו צריך להסתגל להמון מאכלים חדשים, ולגבי הצירות, בגיל הזה, בגיל המאוד מאוד צעיר, לפנות לרופא ילדים ולנסות להבין האם באמת מדובר בעצירות, שיש לה את המאפיינים שדיברנו עליהם, של יציאות קשות, של מאמץ מאוד כבד, ואם כן אז להתחיל להשתמש במרככי צואה, אבל פה כדאי ככה גורם מקצועי שילווה. עוד שאלה על ריפלוקס. לילד שלי יש ריפלוקס סמוי, לפני ההבחנה הרופא אמר לי להיגמל מחלב. אני מניחה שהאם מניקה. האם אני יכולה לחזור לחלב? אוקיי, שאלה מצוינת. אז אמרנו שאלרגיה לחלבון חלב פרה יכולה לתת סימנים דמויי ריפלוקס. יכולה לתת המון דברים, כן? כאבי בטן, שישולים, חוסר שגשוג, בדרך כלל משהו שהוא ככה משמעותי. וחלב פרה יכול לעבור בכמויות מאוד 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 קטנות דרך חלב אם אצל אמהות שמניקות, או בפורמולות. אז בשביל להבין האם מדובר או לא מדובר באי ספילות או ברגישות לחלב פרה, באמת הרבה פעמים הרופאים ימליצו על הפסקה של בין שבועיים לארבעה. אם נעשתה כזאת הפסקה ושום דבר לא השתנה, אז כמובן שאפשר לחזור לחלב, כי זה לא היה בגלל החלב. שזה קצת נשמע מתאים לשאלה, אם הכל עדיין עם אותם תסמינים בדיוק, אז החלב לא שינה שום דבר, ועדיף שהאמא תחזור לצרוך מוצרי חלב. וגם אם דברים השתנו לטובה, בדרך כלל רופאי הילדים כן ימליצו לחזור חזרה לחלב. אני לא רוצה להמליץ על זה כאן, כי אני לא יודעת את כל הפרטים, האם מדובר באלרגיה מיידית, אלרגיה מסכנת חיים חלילה, ואז אנחנו לא מחזירים בכזאת קלות. אם לא יהיו כאלה סימנים, בדרך כלל עדיף פשוט להחזיר חזרה את מוצרי החלב ולעקוב אחרי התינוק. תודה רבה. האם פליטה שנראית מוצקה יותר מעידה על משהו? תינוקת בת חודשיים פלוס, יונקת בלבד. כן, לא. תשובה פשוטה, לא מעיד על שום דבר. לא. ישבתם בזמן. שאלה הבאה, יש לי ילדה בת 16, והיא כל הזמן מתלוננת על כאבי בטן. עשינו ברור, לא נמצא כלום, מה זה יכול להיות? אני חושבת ש... כן, כאבי בטן פונקציונליים הוא מעי רגיש, תסמונת המעי הרגיש, אירטבל באול סינדרום. אם נעשו כל הבדיקות וזו ההבחנה שניתנה, צריך להכיר בהבחנה הזאת. אני חושבת שכן מאוד חשוב רגע להתעכב על זה. כאשר אנחנו עושים בירור ולא מוצאים שום דבר, זה לא אומר שאין שום דבר, וזה לא אומר שאנחנו מפחיתים מעוצמת הכאב
של אותה נערה. צריך לקרוא לתופעה בשמה. זאת אומרת, מדובר כאן על הפרעת כאב. אם שללנו מחלה דלקתית של מערכת העיכול, אם שללנו הפרעת ספיגה, אם אין דגלים אדומים, ולמעשה כל הבדיקות שבוצעו מעידות על כך שמדובר בנערה בריאה, התופעה שהיא סובלת ממנה היא הפרעת כאב. וצריך להפסיק לחפש ככה דברים נסתרים ולהתחיל להתמודד עם מחלת כאב. ולהתמודד עם מחלת כאב זה קודם כל להכיר בזה שיש דבר כזה, ושהטיפול צריך להיות בהתמודדות עם כאב, הסחת דעת, שיטות פסיכולוגיות שעובדות מצוין של הרגעה, של ביו-פידבק, יש המון טכניקות לעשות, להשתמש ככה, להיעזר בגורמים מקצועיים ולהתחיל לטפל בכאב עצמו. אוקיי. אני מצטערת שאני ככה מריצה, יש כל כך הרבה שאלות ואני רוצה שנגיע לכמה שיותר. בואי נדבר על נושא שפחות אוהבים לדבר עליו, תולעים. יש פה כמה שאלות של הורים ששואלים מה עושים, מה הטיפול לתולעים שחוזרים כל הזמן, חוזרות כל הזמן. כן. בחצי שנה האחרונה נתתי 3 סבבים של טיפול בוורמוקס, לילדה בת 7, ויש עוד כמה שאלות כאלה בנושא, אז... אוקיי, זה לא כל כך חריג 3 סבבים אצל ילדה בת 7, אני חייבת לציין. תולעים, תולעי מחט, אוקסיוריאזיס, זה דבר מאוד מאוד נפוץ בהרבה מדינות, גם בישראל ההדבקה היא הדבקה דרך הידיים אל הפה, גם פה היגיינה. צריך לדבר על היגיינה עם הילדים, לגזוז ציפורניים לילדים, כי התולעים, או יותר נכון הביצים של התולעים, מתחבות מתחת לציפורניים, אז למנוע את אפשרות ההדבקה הזאת, קצת מודעות בגן ובבית הספר, לשטוף ידיים לפני האוכל, כי בזמן האוכל המון פעמים היד מגיעה אל הפה, אז קודם כל זה מבחינת מניעה. תולעים נדבקים בהם שוב ושוב, זאת אומרת זה לא כמו מחלת ילדות שקורית פעם אחת, אז אם טיפלנו בתולעים והם חלפו והילד או הילדה חוזרים לאותה חשיפה, נדבקו מאח שלהם או ממישהו אחר בגן או בבית הספר, זה יקרה עוד פעם. זה קורה, למה זה פחות קורה עם הגיל? כנראה כי ההיגיינה שלנו יותר טובה עם הגיל. אז בהחלט יש מצבים שצריך עוד ועוד קורסים של הטיפול שנקרא ורמוקס. חשוב להבין שהוורמוקס מטפל בתולעים בוגרות. הוא לא מטפל, התרופה לא מטפלת בביצים. הביצים קצת יותר עמידות, ככה שחייבים לחזור על המנה אחרי שבועיים, בעצם לטפל באותם ביצים שבקעו לתולעים, קצת מגעיל, נכון, אבל זה מאוד מאוד דומה לתקינים, בעצם אותו רעיון, אז לתת מנה שנייה אחרי שבועיים, והדבר השני זה לחבס את המצעים ואת המגבות על הרתחה, שזה הדרך להתמודד עם הביצים שנשארו בכל זאת על המגבת או על המצעים של הילד. הרתחה? 90? 60? 90 ומעלה, כן, לא בדיוק 100 מעלות, אבל יש הרבה פונקציות כאלה במכונות כביסה של 90-95 מעלות. אוקיי. או להרתיח זה בסוף. לגזור ציפורניים, זה מה שאני שמעתי, שהן מתחבאות ככה בציפורניים, מקסים. טוב, נגוון קצת. אני מניקה תינוק בן 3 חודשים, ובימים הראשונים לחייו הבאתי לו תמ"ל עקב קשיי הנקה. אמרו לי שייתכן וזה יגרום לו רגישות ללקטוז בהמשך. האם זה נכון? שאלה טובה, פותחת פה באמת הרבה מאוד נושאים. קודם כל לא מדובר על רגישות ללקטוז, אלא רגישות לחלב. יש המון מחקרים בתחום של תזונת תינוקות, ואנחנו יודעים כולם שהתזונה שמומלצת ושהיא הטבעית ביותר לתינוק זה בעצם חלב אם, אבל לא כל התינוקות יכולים לנוק, לא כל האימהות יכולות להניק. לפעמים זה קשור להם, לפעמים קשור לתינוק, לפעמים קשור לסביבה, לא תמיד יש ולא תמיד זה מסתדר, ובמדינות ככה מפותחות יש לנו יכולת להזין תינוקות לא באמצעות חלב אם, אז בוודאי שהרבה תינוקות ניזונים מפורמולה. אין עם זה איזושהי בעיה, זה נכון שיצאו כמה מחקרים שמדברים על שכיחות קצת יותר גבוהה של אלרגיה לחלב, לא ללקטוז אלא לחלבון של החלב, ותינוקות שנחשפו ממש בימים הראשונים לחלב פרה, זאת אומרת לפורמולה, ואז פתאום הפסיקו וניזונו רק מהנקה. זה הכל, זה ככה דיווחים, זה לא, עדיין לא משהו שהוא חד משמעי, ככה אנחנו עובדים ברפואה, עושים הרבה מאוד מחקרים, אבל בסוף האיגודים המקצועיים יוצאים בהמלצות, לא על סמך מחקר אחד, אלא על סמך כמה מחקרים. כרגע אין המלצות שהן שונות. הנקה, מי שיכול ורוצה ורוצה, אם לא, תחליפי חלב, תמלים, תרכובת מזון לתינוק על בסיס חלב פרה. אלרגיה לחלב זה דבר שכיח, אם הוא יקרה אפשר יהיה להתמודד איתו.
נהדר. אוקיי, הנה שאלה מעניינת. האם תינוק בן 2.5 יכול להידבק מהוריו בחיידק הליקובקטר? שאלה מאוד טובה. ואם כן, איך שאלה טובה. מטפלים בחו"ל כן, בחו"ל? אוקיי, אז זה נושא ככה רחב. החיידק הליקובקטר פילורי הוא חיידק מאוד מאוד שכיח, שכיח בישראל מאוד. וכשאני מדברת על שכיחות, אני מדברת על נשאות, נשאות להליקובקטר. זה חיידק שבגיל מבוגר יודע לגרום בעיות, בגיל מאוד מבוגר. אוקיי? הוא לפעמים גורם דלקות בקיבה, בגיל מבוגר מאוד, אפילו לכיוון קשישים, הוא יכול לגרום לבעיות, לסרטן קיבה חלילה, ומכאן ככה הוא ידוע מאוד, אבל הוא לא גורם לתופעות האלה אצל ילדים, בוודאי לא אצל ילדים קטנים. ככה שילדים יכולים להיות נשאים של הליקובקטר, זו נשאות, זו לא מחלה, זה לא מפריע להם בשום צורה. השכיחות של נשאות להליקובקטר אצל ילדים בישראל היא בין 30% ל-40%. זה דבר שהוא טבעי, הוא אפילו חלק מהפלורה שלנו, הוא חלק מחיידקי המעי בערך ב-30%, והוא גם יודע לעבור מעצמו, זאת אומרת, ילד בן ימה 2.5, אני חושבת, את האימא, או 3 או 4, שנתיים אם וחצי, יש לו כן. הליקובקטר, יכול להיות שזה יעבור לו בהמשך, כשהוא יקבל פעם אנטיביוטיקה לדלקת גרון למשל, זה לא גורם למחלה. אז בגילאים האלה אנחנו בכלל, בכלל לא מדברים על מחלת הליקובקטר, אנחנו ממליצים שלא לבדוק, אין סיבה לבדוק הליקובקטר אצל ילדים מאוד מאוד צעירים, כי זו נשאות, אין לזה משמעות. אם התשובה תהיה חיובית והילד נשא של הליקובקטר, זה לא ישנה במאומה את איך שאנחנו מתייחסים אליו כילד בריא. אם יש בעיית גסטרו, כאבי בטן קשים, מקאות, הילד יופנה לבירור בלי קשר להאם יש לו או אין לו הליקובקטר. אז בגיל הזה זה נשאות, זוהי לא מחלה. נהדר, את ענית לה על השאלה ממש, כי באמת המשך השאלה היה שהרופא לא רוצה, או לא ממליץ, סליחה, כן, לעשות בדיקה. אז הוא כנראה ממליץ שלא, וזו הסיבה, ממליץ שלא לבדוק, כי הנה התשובה, אין טעם נהדר. לשלוח לבדיקה שאנחנו לא נעשה שום דבר עם התוצאה שלה, אם זה חיובי או שלילי, אנחנו נתנהג באותה צורה, ולכן ממליצים שלא לבדוק. אוקיי, עוד שאלה מעניינת, האם קוליטיס יכול לעבור בתורשה? ואם כן, מהם הטריגרים? אז קוליטיס הוא חלק מקוליטיס קיבית, זה חלק מהמשפחה שנקראת מחלות מעי דלקתיות, ואני חושבת שזה ככה מקום אולי להרצאה בפני עצמה. יש נטייה משפחתית במחלות מעי דלקתיות, גם בקוליטיס קיבית וגם במחלת קרון. זה לא בדיוק תורשה ברורה שאם לאחד ההורים יש, אז 50% של הילד יהיה, לא בזה מדובר, אבל כן יש נטייה שהיא משפחתית. כמה בני משפחה בתוך משפחה מורחבת יכולים להיות חולים במחלת מעי דלקתית, ויש לה טריגרים שונים, פחות לקוליטיס, יותר לקרון, אבל בסוף זוהי נטייה כנראה גנטית משפחתית עם קצת השפעות סביבתיות, גם של תזונה מערבית, יש עוד כמה השפעות שנחקרות ונבדקות, כן יכולה להיות נטייה משפחתית. אוקיי, תודה רבה. אני ממשיכה הלאה לטיפול בנורמלקס. אני מקווה שאני אומרת את זה נכון. כן, נורמלקס, כן. כן. קודם כל, מאיזה גיל מותר להתחיל? ויש פה שאלה ספציפית. מאיזה גיל מותר אפשר להתחיל? ואני כבר מחפשת את השאלה שראיתי פה בנושא, כדי שנענה על זה. אז נורמלקס זה שם מסחרי של תרופה שנקראת פוליאתילן גליקול, נורמלקס או פגלקס, אלה שני התכשירים שקיימים בארץ, בעצם דומים מאוד בהרכב שלהם, זה תרופה שאנחנו נותנים לריכוך צואה. זה סוג של מולקולה שבמעי היא סופחת מים והיא גורמת ליציאות להיות רכות יותר, נוזליות יותר. זו לא תרופה משלשלת, היא לא גורמת למעי להתכווץ עם התכווצויות, עם תופעות לוואי, היא בעצם תרופה שגורמת לצואה להיות רכה יותר. ניתן להשתמש בה בהמלצת רופא או רופאה מגיל חצי שנה ועד גיל 100. מצוין, ומצאתי את השאלה. הבן שלי בן 5, עם עצירות מגיל שנה, מטופל בנורמלקס. אין לו רתיעה או חוסר רצון ללכת לשירותים, הוא הולך בקלות, אבל בכל פעם שאנחנו מנסים להוריד את התרופה, הצואה מתקשה והעצירות חוזרת, והוא ממש סובל ומתאמץ, ואפילו מופיע דימום. עד איזה גיל נכון להמשיך בטיפול? והיא מציינת ככה שהאח הקטן בן שנה ומתחילה אותה הבעיה, אז הם מתלבטים. אוקיי, אז זו נקודה מאוד חשובה. ילדים שסובלים מעצירות פונקציונלית, סובלים ממנה לאורך זמן. אנחנו יודעים שאם מפסיקים את מרככי הצואה, את הנורמלקס, תוך כמה חודשים,
50% בערך התופעה תחזור להם. ככה שהרבה מאוד ילדים שיש להם את תופעת העצירות זקוקים לנורמלקס או לפגלקס חודשים רבים, שנים רבות, אין עם זה שום בעיה. הילד בן 5 הוא מאוד מאוד צעיר, זה אומר שהוא עדיין בגיל עם נטייה להתאפקות, עם הימנעות בכל פעם שיש לו יציאה כואבת, היא ציינה שיש לו מדי פעם יציאות כואבות ואפילו דם, כל כן. פעם כזאת גורמת לילד שוב להתאפק ועדיין לא להתייחס לפעולה הזאת של התרוקנות כפעולה טבעית, הוא עדיין נמנע ממנה, זה עניין של בשלות רגשית גם. ולכן אפשר להשתמש בנורמלקס שנים רבות, זה תכשיר שהוא, לא, נורמלקס או פגלס, הם לא נספגים לגוף, הם נשארים במעי, אז מבחינת תופעות לוואי זה מינימלי ואפשר להישאר זמן רב. ולגבי התינוק בן השנה, צריך לראות, היציאות יכולות להיות קצת קשות יותר כשמשנים את התזונה, צריך לשתות הרבה והרבה סיבים, ואם גם הוא יצטרך מרככי צואה, לא נורא כל כך. אוקיי, אני, הבת שלי פה בת 5 חודשים צרחות אימים ואני חייבת לקחת אותה רגע, אבל אני כן אקריא את השאלה הבאה ואז אני לשניונת ארד. הבת שלי בת 3 עם בעיית ויסות חושי, מפחדת ומתנגדת לעשות בשירותים, פיפי כן, קקי בתחתונים, האם יש קשר לויסות החושי? ואני אני פשוט שנייה אחת. בהצלחה, בהצלחה. כן, יש קשר, כי אצל הילדים ש בעצם חווים את פעולת ההתרוקנות כפעולה כואבת או לא נעימה, יכולה להיות הפרעה של ויסות. בהפרעות של ויסות חושי, בעצם ילדים מרגישים תחושות כביכול רגילות כתחושות מועצמות מאוד. מגע של בגדים, מגע של גרב, משהו שמגרד ככה בגוף ככאב נורא חזק. אז אותם ילדים יכולים לחוות גם פעולה של התרוקנות כפעולה כואבת או מאוד מאוד לא נעימה, ולכן יש קשר בין הפרעות בוויסות לבין הימנעות מהתרוקנות. וגם פה על אחת כמה וכמה אנחנו צריכים טיפול שהוא התנהגותי, רגשי, ולרכך את הצואה, למנוע מאותה ילדה את התחושה הזאת של צואה קשה. חזרתי, אני עם תינוקת על הידיים, אני מקווה שיהיה שקט, אבל ככה, אלה החיים. אוקיי, אני ממשיכה. נדבר שנייה על עצירות בתינוקות. תינוק בן 3.5 חודשים על הנקה מלאה, מגיל חודש בערך יציאה פעם בשבוע ועד 12 ימים. קודם כל, האם זה נחשב עצירות? ושנית, הוא מתרוקן רק עם עזרה של רבע נר גליצרין. אז האם שואלת האם זה מדאיג והאם כדאי לשלב פורמולה. Okay. שאלה טובה. אז קודם כל מה שחסר לנו כאן בשאלה, וזה בוודאי שרופאת או רופאי הילדים ישאלו את אותה משפחה, זה איך נראות היציאות כשהילד כן מתרוקן. כי כמו שאמרנו, זה יכול להיות לגמרי לגמרי טבעי. תינוקות בגיל כל כך צעיר יכולים להעביר יציאה פעם ב10 ימים, אפילו מה 12 ימים, יכול לקרות מדי פעם. זה שיש ימים רבים ללא יציאה לא נקרא עדיין עצירות בגיל הכל כך צעיר. ולפעמים אנחנו ככה נכנסים לאיזה אי שקט ומנסים לעזור לילד להתרוקן, נר גליצרין, מדחום, אנחנו בעצם פוגעים ביכולת שלו ללמוד להתרוקן, אנחנו עושים לו התניה, תינוקות מאוד מאוד ככה נתונים להתניה, כך שיכול להיות שאותה תינוקת מתרוקנת בעזרת נר או איזשהו גירוי, וככל שימשיכו עם הגירוי הזה, היא תתרגל להתרוקן רק בצורה כזאת, ולכן כדאי מאוד להימנע מזה. לגבי החלפת פורמולה, החלפה לפורמולה מחלב אם, זה לא אמור לשפר את היציאות וזה לא מומלץ. כמובן שמקרים חריגים של עצירות קשה, יש ברורים שכדאי לעשות, אני מאוד ממליצה לפנות לרופא הילדים עם זה. טוב, הנה, יש לנו תינוקת בוכה ברקע. מצוין, טבעי. אני בוחרת, כן, אני בוחרת עוד שאלה. הבן שלי בן 6 ומאוד רזה. הרבה פעמים הוא אוכל מעט ואז אומר שהוא מלא. ומרגיש שהאוכל עולה לו. הוא מפחד שהוא יקיא. איזה בדיקות כדאי לעשות לוודא שאין בעיה עם מערכת העיכול? אז קודם כל כשמדברים על ילד שמאוד רזה, צריך להבין מה זה אומר שהוא מאוד רזה. אנחנו משתמשים ברפואת ילדים, רוב ההורים מכירים את זה, בעקומות גדילה. שמים את הילד על עקומות גדילה, לא מסתכלים על מדידה אחת של משקל וגובה, אלא על כמה מדידות לאורך זמן, ורואים באיזה אחוזון הילד, ולא רק באיזה אחוזון הוא ביחס לשאר אוכלוסייה, אלא מה ההתקדמות שלו. יכול להיות שזה המבנה של הילד,
השיעור הזה הוא לאחוזון 5 או אחוזון 10, שהוא יחסית קטן ביחס לשאר אוכלוסיית בני גילו, אבל הוא נשאר על האחוזון הזה, זה המבנה שלו, הוא מתקדם מבחינת קצב גדילה בקצב תקין. אז זה לא מאוד מפריע לנו הרזון כשלעצמו, אלא אם מדובר בתת משקל. קצת חסרים פרטים, אבל בתת משקל כמובן שצריך לעשות בדיקות. הבדיקות שאנחנו ממליצים לעשות זה בעצם בדיקות להפרעת ספיגה, להבין למה הילד לא עולה במשקל והאם הוא לא סופג טוב את האוכל. בדיקות דם בסיסיות שככה מראות סימנים של ספיגה, של חלבונים, של שומנים, לשלול צליאק, הסיבה השכיחה ביותר להפרעת ספיגה בעצם אצל ילדים בגיל הזה, ומעבר לזה לפעמים ייעוץ של דיאטנית או מעקב של דיאטנית שיכולה לעזור לילד שלא כל כך אוכל הרבה או לא אוכל טוב, לקבל בכל זאת את כל אבות המזון שהוא צריך ואת כל האנרגיה והקלוריות שהוא צריך גם בכמויות קטנות, זה גם מאוד מומלץ. נהדר, אני רואה שאנחנו קצת בחריגה בזמן, אבל זה בסדר, אנחנו נבחר עוד שאלה. האם גזים אצל תינוקת בת שבוע וחצי זה הגיוני? בכלל, מאיזה גיל זה מתחיל? אז אולי זה יראה מוזר שדיברנו על הפרעות שכיחות במערכת העיכול ולא דיברנו על גזים, הנה, אבל הנה הזדמנות. כן, קודם כל זו הזדמנות, גם ידעתי שנשאל, תיארתי לעצמי שנשאל על זה, אבל אנחנו לא בטוחים שגזים זה בעיה במערכת העיכול. בעברית זה נקרא גזים, לא בכל השפות, יש שפות שזה נקרא למשל באנגלית קוליק, קוליק זה כאב אביתי, לא בהכרח גזים. מה זה בעצם התופעה הזאת של קוליק בתינוק? התופעה מוגדרת כשעות של בכי לא מוסבר בתינוק. שעות, הכוונה מעל 3 שעות ביום, יש לזה אפילו הגדרות, אבל פרצי בכי נמשכים לרוב בשעות אחר הצהריים והערב והלילה, אבל לא רק, שהתינוק פשוט בוכה ובוכה המון ונורא נורא קשה להרגיע אותו. אנחנו לא בטוחים שזה קשור למערכת העיכול, אנחנו בעיקר לא יודעים, יש כמה תיאוריות, אנחנו יודעים שזה טבעי ושזה עובר. ושזה קורה לרוב התינוקות, ולכן זה כנראה לא קשור לבעיה במערכת העיכול, אלא יש כאלה שמתייחסים לזה כשלב התפתחותי, או לתופעה התפתחותית נורמלית, תופעת הבכי של הגיל הצעיר, גם שם כזה יש לזה, ולא בטוח שזה קשור בכלל למשהו שקורה בעיכול, יש שאומרים שזה אולי איזשהו חוסר איזון עצבי, ויסות יתר, בעיה בויסות, או בעצם אי נוחות מהבטן שהיא זמנית, בהחלט גזים, בהקשר לשאלה, יכולים להופיע כבר, או קוליק, כאבי בטן, או פרצי בכי כאלה לא ברורים, יכולים להופיע בגיל כמה ימים, בדרך כלל, קצת אחרי גיל שבוע, שבועיים, אבל אצל אותה תינוקת זה בהחלט טבעי, זה נמשך בסביבות החודשיים, אולי 3 חודשים, ואחר כך זה עובר. הרבה דברים אנחנו לא יודעים, אבל אנחנו יודעים מה לא עוזר. לא עוזר להחליף פורמולות. לא עוזר לעבור בין הנקה לפורמולה או בין פורמולה להנקה. לא מוכח שעוזר לתת איזושהי פורמולה מיוחדת בשביל פרצי כאבי הבטן האלה, זה לא משהו שהוכח. ואין לנו תרופות שיגרמו לילד לבכות פחות שעות. מה שיגרום לו לבכות פחות שעות זה כנראה הרגעה, תנוחה, חיבוק, עיטוף, שלל אמצעים שהורים יודעים להשתמש בהם, מנסה. אלה הדברים, וקצת דומה למה שדיברנו על פליטות, זמן, פשוט זמן, גיל חודשיים, שלושה, הדברים יראו אחרת לגמרי, זה נשמע נצח, אבל זה בסוף מגיע. כתבה פה אחת האימהות ששאלה בהקשר הזה, וכתבה שהדבר היחיד שעוזר זה הנקה, אז גם אם יש פה אימהות מתוקות לגמרי... מצוין, הנקה, לפעמים מדובר על בכי של רעב, אצל תינוק יונק, אצל תינוק שניזון מפורמולה, זה יכול להיות בכי של רעב, לפעמים תינוקות יונקים קצת קשה לדעת, אנחנו לא רואים בבקבוק כמה מהאוכל ירד, אז אנחנו לא בטוחים כמה הילד אחר, אולי הוא פשוט רעב ואוכל מרגיע אותו, אז מצוין שם. נהדר, אני חושבת שזה טוב שעברנו על זה, זה באמת, השארנו את זה לסוף, אבל זה הנושא. כן. אני מבולבלת ממה שאנחנו חווים פה כרגע. וכשאני מסתכלת על כל השאלות, אני חושבת שענינו די על הכל. אני אבחר שאלה אחת אחרונה ונשחרר. הבת שלי בת 11 חודשים לא עולה במשקל, האם יש קשר בין זה לבין בעיות גסטרו? וזאת תהיה השאלה האחרונה. בהחלט יכול להיות, אבל פה חשובה הערכה להבין קודם כל כמה הילדה אוכלת. האם היא לא עולה במשקל כי היא לא אוכלת מספיק? יש איזושהי הפרעה באכילה, בהצגת מוצקים למשל, באיזושהי בררנות.
לחץ לאכול, האכלה בכוח, יש המון דברים שאנחנו, ככה, תופעות שאנחנו רואים שיכולות לקרות בגילאים האלה. אז אם היא לא עולה טוב במשקל, קודם כל להבין האם היא אוכלת מספיק, וצריך פה הערכה מדויקת מה הילדה אוכלת, מה זה אומר לא עולה מספיק, מה זה אומר לגבי, ביחס לעקומות הגדילה. וילדים שאוכלים בצורה מצוינת ובאמת לא עולים טוב במשקל, אולי לא סופגים טוב, ואז צריך לשאול מחלות של דרכי העיכול, כמו דלקות שונות, מחלות של שולים ככה, כרוניים. זה הרבה יותר נדיר בגיל 11 חודשים. זה שכיח בגילאי שנה, שנתיים, שלוש, אבל מתחת לגיל שנה זה פחות שכיח, זה דורש בירור רפואי. בגיל הזה, עד גיל שנה, תופעות כאלה משמעותיות דורשות בירור רפואי, כן. נהדר. ענת, היה מרתק. אני חושב שענינו באמת על לפחות 90% מהשאלות. וגם יש הרבה מהתשובות לשאלות שלכם במצגת עצמה, בהרצאה. אז כמו שאמרתי, אנחנו נשלח את ההקלטה, תצטרפו לקבוצת הוואטסאפ. בקבוצת הוואטסאפ אנחנו מעדכנות הכל, גם את ההקלטה. וזהו, תודה רבה לך, תודה לכם שהצטרפתם. ממש ברגעים אלה אנחנו נשלח בוואטסאפ לינק למשוב, אז אנחנו נשמח אם תקדישו דקה או שתיים לענות עליו, זה חשוב. גם להמשך, אנחנו לומדים הרבה מהמשוב הזה. וכמו שאמרתי, אני רוצה להזכיר שבשבוע הבא ביום שלישי בשעה 21:00 תהיה כאן דוקטור נועה בן אורויה מילשטיין, מנהלת היחידה לרפואה פסיכולוגית אמבולטורית במרכז שניידר, והיא תעביר הרצאה מרתקת בנושא טיקים, טורט, אובססיות בילדים ובני נוער. אז אל תשכחו להצטרף אלינו גם בשלישי הבא. וגם נשמח שתזמינו הורים נוספים, כי מה שקורה פה זה פשוט קסם. פעם בשבוע אנחנו ככה נותנים פה תוכן שהוא פרייסלס, כל כך מקצועי, כל כך נכון להורים, וגם מענה על שאלות. אז תזמינו הורים, זה חשוב. ענת, שמחתי, תודה רבה על הכל. תודה רבה, לילה טוב. לילה טוב, שיהיה לנו לילה שקט, בהמשך שבוע טוב. נתראה בוובינר הבא.